ברשות הרב, ברשות הקהל הקדוש, גבאים המארגדים, ואתם עם בני ישראל, עם קדוש אתם. אנחנו נזכיר, אנחנו נמצאים בעיצומם של ספירת העומר, אבל נזכיר הלילה, כיוון שהלילה יצא מהשמיים, הילולה לרבי מאיר בעל הנס. גם אנחנו בליל פסח שני, פסח שני יש לו מעלה גדולה, הרי הוא מוזכר בתורה שמי שלא חגג את הפסח הראשון, אוקיי, את הפסח השני, מתי? מחר בצהריים, אולי נזכה, יבוא המשיח. יש דיון בפוסקים אם אנחנו יכולים עכשיו ללכת להקריב או לא, אם יבוא משיח בין פסח ראשון לבין פסח שני. אז יש זמן עד מחר בצהריים, אז אנחנו נלך ונקריב שם ונאכל קורבן פסח. מאיפה יהיה כבשים? המשיח ידאג לזה שיבוא כבשים של כולם, מן הכבשים ומן העזים תיקחו. אז רבי חיים פלאצ'י כתב שהיה מנהג, זה האמת מנהג עתיק יומין מאות שנים בקהילות ישראל, שהיו אוכלים מחר כזית מצה. כזית מצה, כמובן שהברכה שלה, אם זה מצה דקה זה מזונות, ואם זה מצה עבה שיש לו במקפיא ומפשיר אותו כמו לחם, זה המוציא. אז היו אוכלים כזית מצה, זכר לקורבן פסח. גם מי שאין לו כזית מצה ישמח מחר, זה יום של שמחה. ואחד המדרש אומר שמונה את החודשים, אז אמר בניסן יש לנו פסח, באייר יש לנו פסח שני, זה עיקרון. אבל ישראל קיבלו עליהם כך כבר 150 שנה שעושים הילולה לרבי מאיר, לא שזה יום פטירתו, כך כותב הגאון צדי חמד. היה נס גדול בבניין של הקבר של רבי מאיר, שיש לנו אותו היום, שהיה רעש אדמה, ואחרי הרעש נחרבו שני שליש מהבתים של העיר טבריה. ואז דגעו, היה שם הרבה לא יהודים, עד תשח גרו שם הרבה שונאי ישראל, הקדוש ברוך הוא גירש אותם משם. אבל היה חורבן, ביניהם גם קבר רבי עקיבא נעלם, קבר רבי מאיר נעלם ועוד. והיה מעשה שם, קבר רבי מאיר בעל הנס, שפעם אחת היה איזה רועה צאן הולך, והולך על ה... כך מביא הרב חיבת ירושלים, ורואה את הצאן שלו שם בשדות, והנה ישב שם על איזה סלע, צאן רואה איזה זקן אחד בא מולו, מה אתה עושה פה? אני רואה את הצאן שלי, זה המקום שלי. סליחה, אני לא ידעתי, מי אתה? אמר לו שהוא נפטר לפני אלף, אז היה 1600-1700 שנה, והוא רבי מאיר בעל הנס, תלך תודיע לחכמים שנמצאים בטבריה שפה הקבר שלו. והראה לו את האבן, יש שם העמוד, היום עד היום אפשר לראות את העמוד הזה איפה הקבר של רבי מאיר בצד האשכנזי. זה שני צדדים, זה אותו כותל, משמש אחד הספרדים ואחד האשכנזים ממול. אז יש שם את העמוד, רואים את העמוד, זה המצבה של רבי מאיר, זה העמוד שיש שהיה מאז. הראה לו את העמוד והוא הלך סיפר את זה לחכמים, והם באו. ובאמת ראו, כי ידוע שרבי מאיר הייתה לו ישיבה שם, זה לא טבריה ממש, סמוך לטבריה, היו עושים את הישיבות, ככה אנחנו רואים בגמרא גם, שבתי הכנסת
היו נמצאים בשדות, זו הסיבה שבקעת מעין שבע בליל שבת, שלא יקבלו נזק, אז בתי הכנסת היו נמצאים בשדות. והרבי מאיר שם כתוב בירושלמי, אבל גם במדרשים, היה מלמד בחמת, זה ליד חמת וריה, יודעים שיש שם היום, רואים עד היום חמת וריה, זה מה שנשאר, יש אומרים מהמבול של המדרשים. ושם היה, זה נקרא חמת, שם היה רבי מאיר, אז אישרו את העניין והעמידו את האבן. אבל מספר זה נכד של רבי חיים אבולעפיה, והיה שם הרב של העיר ואיתו בית הדין שהיו שם. תודה. והיה שם בית הדין של העיר, והם באו לבנות את המצבה, להעמיד אותה כולה, לפנות את ההריסות מהסביבה. ויש ספר שנקרא צעקת בני ישראל, חתומים עליו למעלה מ-50 גדולי ישראל שהיו שם בטבריה. תדעו, טבריה היה תקופה שהיה בה רבנים אפילו יותר מירושלים. ידוע שהם ארבע ערים בארץ ישראל, נקראים ארבע ארצות, ערי הקודש: חברון, צפת, טבריה, ירושלים. והרדב"ז, עליו השלום, שחי לפני קרוב ל-500 שנה, היה גר במצרים, היה גדול הדור בדורו. היו פונים אליו מכל המקומות בשאלות בהלכה. גאון החידה, כשהיה בצרפת, באקדמיה הצרפתית, כך הוא כותב, אז נתנו לו רשות, המלך נתן לו רשות להיות 3 ימים באקדמיה, והעניין שם בכתבי יד וראה קרוב למעלה מ-2,000 תשובות בהלכה בכתב ידו של הרדב"ז. רדב"ז, רבי דוד בן זמרה, הוא היה חותם על השאלות, רדב"ז, דוד בן זמרה. הוא היה זקן מופלג, נפטר בן 110, נפטר בצפת, אבל הוא היה במצרים. יום אחד נפל שם הקרקע בחצר שלו, בראש המטבח. אז באו להחליף, מצא שם מטמון, היה מטבעות זהב, כותב הרב חיבת ירושלים. לקח את הכל, אמר לאשתו ולבני ביתו, הכל קודש לארץ ישראל. וחילק 3 ערים, ירושלים, חברון ולטבריה. שאלו למה הצפת לא, אז היה לא עליכם שלא תקום פעמיים צרה, היה רעידת אדמה, נחרלו הבתים וברחו היהודים משם, הלכו לטבריה, הלכו לעוד מקומות. גם לטבריה היה רעש. בכל אופן, הרדב"ז עליו השלום, אז מכאן למדנו כמה מעלה של הערים, ערי הקודש הללו, מכאן ערי קודש. והאמת שכל עיר שיש שם ישיבות, שם בתי כנסת, זה מקום הסרת שכינה. כמה בתלמוד ראינו שאדם צריך להשתדל לגור איפה שיש מקום, שיש שם תורה, ארוך אתה בעיר, ארוך אתה בשדה, שביתך סמוך לבית הכנסת. וזה כמה פירושים, מה אגב כמילה. אז נחזור לענייננו. הקימו את ה... והם שם, בספר צעקת בני ישראל, חתומים שם כל רבני טבריה דאז. היה ביניהם אחרון שבהם, זה היה אחד ענק שבענקים, רבי יעקב חי זריהן עליו השלום. בעוונותינו הוא נפטר בלבנים,
אבל היה הבית דין של העיר, וכתב כמה וכמה חיבורים, ביניהם שוב ביקורי יעקב. יש לו גם שושנת העמקים על התורה, פירוש מאוד עמוק, צריך פירוט. הפירוש הזה צריך בירור לבירורו. היה ענק גדול בתורה. נפטר לפני איזה 70 שנה. והוא החזיק את העיר, היו באים בחול המועד, שני המועדים, סוכות ובפסח, בכל הארץ, רבנים גדולים, גדולי הרבנים, לשאול אותו את כל הספקות שיש להם. ועדן איתם. היה יודע כל התורה הפה. והוא כותב שפעם אחת הוא עדן ירושלים, בכל המועד, ושכר אצל ערבי אחד את הגג של הבית שלו. מה יש שם? צופה להר הבית, סמוך להר הבית. והר הבית, כך מובא במדרש, שהנשמות שלנו נחצבו משם. רבי אברהם אזולאי כותב שיש עניין גדול שאם אדם נמצא סמוך לירושלים להסתכל אפילו מרחוק על הקרקע של הר הבית, מושך משם קדושה נפלאה לנשמתו, כיוון שאנחנו כולנו נשמתנו נחצבו משם, וגם דברי הזוהר שכתב את זה. אז הוא רבי יעקב חזרין אמר, אני אלך לבקר בירושלים, יש מצווה. תשבט כותב שגם היום קיים המצווה הזאת של עלייה לרגל, ככה הוא טוען, מביא שם את הילקוט שמעוני המפורסם, שהשכינה נמשלה ליונה, מה יונה חוזרת לקן שלה, ככה גם השכינה באה. אז הקדוש ברוך הוא קווה יכול נמצא כל חג, ויש מצווה לעלות ברגל לשם. אז רבי יעקב חזרין גם הלך וישב על הגג ולמד תורה. הוא כותב שמרוב החשק שלו והשמחה וההתלהבות שהיו לו כשראה את הר הבית, לא שם לב שרגלו הייתה מהגג, נכנסה לתוך אוויר הר הבית. יש דיון לפוסקים שגם מי שהולך באוויר של הר הבית, היום אנחנו תמאים מתים, אסור לנו להיכנס להר הבית. ותכף הוא מיד אומר, חזרתי את הרגל. שטעות, הכניס את הרגל שלו, לא בחשק. אבל הוא מתאר איזה רושם עשה עליו הביקור שם. בוא נראה גודל קטן ומעלתם. אז אני חוזר למעשה שדיברנו, רבי מאיר, שהוא נקרא מרא דאתרא דטבריה. לכן, ידוע שיש פסק, כתבו אותו לפני 150 שנה, גדולי הרבנים בארץ ובעולם, שבאדם תורם כסף לכבוד רבי מאיר, צריך לתת את זה לעניי טבריה, או לישיבות שנמצאות שם. למה? רבי מאיר. מה דווקא רבי מאיר? מה יש בזה? רבי מת ליעקב. היה מקובל גדול רבי יעקב שאלתיאל ניניו. ביוסף חיים מביא אותו הרבה ברב תעלים או בעוד מקומות. ורבי יעקב שאלתיאל ניניו היה מקובל גדול, כתב ספר אמת ליעקב. כל הנושאים שבקבלה, אם זה בעת חיים, מבוש הערים ועוד של רבנו הערים, כתב אותם לפי סדר א' ב' מערכות, מערכות. רואים את הבקיאות שלו עצומה מאוד. והוא מתאר שם בהקדמה שבאחד הפעמים שהיה רעש אדמה לא תקום ברמיים צרה לטבריה, הוא היה שם מתפלל בית הכנסת הסניור. הסניור זה היה חמיב הרב שמואל הכהן קונפורטי עליו השלום, ולא הסכים שיקראו לו רב. אמר, תקראו לי הסניור. סניור בלדינו זה אדם חשוב, אדם נכבד. האישה הייתה קוראה לבעלה פעם, היה כבוד. הסניור, הוא אומר, הסניורה. וכן עשה הדרך. אז הוא ככה היה שמו.
היו מכנים אותו עד היום, תגיד את טבריאני, אבל טבריאני אין גזעים, זה לא דעת שם, תגיד לו סניור, יודע על מי אתה מדבר, יש רק אחד הסניור, והוא חתנו זה הרב יעקב של הטרניניו. הסניור היה תקיף גדול, סופר עליו שכשהיה בא חוזר מבית הכנסת בערב, הנשים אוהבות את הסיף, פרט לעת ערב, סוקעה את החמה, את לא כוחה, אומרת, עזרה החמה מחדש, הם עדיין מספרות, יש להם, מספרות זו עם זו. אתה יודע את המעשה שהיה פעם? שמעת הסיפור? היה פעם שתי נשים ישבו במאסר עולם, ולא עליכם, בכלא. 25 שנה באותו תא, והיא מספרת את הסיפור. הגיע היום שהיא צריכה להשתחרר. יצאה להשתחרר, אומרת לחברתה, רגע, רגע, שכחתי לספר לך עוד סיפור. אבל 25 שנה, הוא היה אחד בירושלים, זה מעשה שהיה, הייתי בשיעור. יהודי אחד, אומר, אשתו אומרת לו, אני הולכת רגע אחת לשכינה. רגע אחת השכנה, ואת תשכח כל חצי שעה, תפרד את המרק שלא יצטרף. ורבי יוסף חיים עליו השלום כותב בספר חוקי הנשים, כתב אותו בערבית, קנון נסה, כותב שם, שיחת הנשים לא יחילם נודו, אפילו תמלא, אבל זה טוב שהקדוש ברוך הוא נתן להם, שיהיה להם במה להתעסק וזה, מרגיע אותם, שיחה, שוחח איתם, ולא חמש דקות, ואחר כך תעשה עצמך ישן. כך חושב לרב, נעם לא עז. אומר, למה הקדוש ברוך הוא שברא את חווה, ברא אותה כשהאדם הראשון הפיל עליו את השלמה. אומר, רוצה ללמד את המושג, את האדם. שאפילו לפעמים אשתו עושה איזה דברים וזה, תעשה עצמך נעס. לא רואה. אני לא שומנה, לא זה. שים אוזניה, תגיד, אני כבד שמע. אז, לא חושב. אז הוא היה רואה אותם, הם היו רואות אותו מרחוק, היו בורחות ונכנסות לבתים. מאוי לה לאישה שתימצא ברחוב, שעובדת שם. כך היה, ולא היה מאיר, הוא ההופעה שלו, הייתה משרה שכינה. אז אני חוזר, הרב אמת יעקב שואל, זה חתנו. הוא מתאר, סליחה שאני עוד פרט אחד אגיד, זכותם תעמוד לנו. הוא מתאר כמה הזכות של רבי מאיר בעל הנס, שהוא פעם אחת היה חזן שם בבית הכנסת הסניור. אבל היום שינו את המקום שם, נמצא. ליד הכנסת עץ חיים, קראו בשפת הים, איפה הטיילת שמצילנו, החזיר אותה בתשובה שלמה להיות. אז איפה הטיילת שמה? היה בית הכנסת הסניור, היו יורדים מדרגות לטבע. טבן בית הכנסת, מרכז בית הכנסת, אתה רואה כמו בור. וזה מה שכתוב במשנה, יורד לפני הטבע. ממש, היה ככה. היום שינו את הכל, די. נהיה עולם חדש, הייתה שם ספרייה עתיקה מאוד, ספרים ישנים, לא יודע מי לקח אותה. היה של הסניור עצמו, וחתנו, רבי יעקב חי שאל תהיה ניניו, עד היום יש מטבריה, הצאצאים שלו נמצאים שם, משפחת ניניו. והוא מתאר שהוא היה עובר לפני הטבע והיה מתפלל, חזרת השץ, נשיגי המלך עוזר ומושיע ומגן, נהיה רעש אדמה. נפלו הבתים, ואפילו האנשים שהיו בית הכנסת נפלו, נפלו לתוך הטבע ענת. הוא אומר, הפסיק רגע להתפלל בתפילה, אבל היה עשה, הוא לא דיבר, אבל המשיך. המשיך, הסתכל רעה כל גופו מלא דם. חשב שהוא פצוע, בסוף התברר השם אצלנו, זה דם של שאר הפצועים שנשפך עליו. והודה לשם על ההצלה הגדולה שעשה לו, וכתב את הספר הזה אמת יעקב. רואים כמה גדול בתורה הוא. והוא
שכתב את ההמצאה הידועה שביא אותה רבי יוסף חיים גם ברב פעלים, שמי שלא יכול ללכת המקווה למשל ערב שבת או ערב יום טוב וכדומה, בגמרא מובא אמר רבי יצחק חייב אדם לתאר עצמו ברגל. אז הוא כתב שיש תקנה שיקח ולא תחת הבר, זוהר בקבי, ירחץ את ידיו 40 פעם, זה נקרא 40, איך ה-40? לסירוגין, 20 לסירוגין, איך עושה? 1 ימין, 2 שמאל, 3 ימין, 4 שמאל. אתה מכיר את הסיפור עם הבדו פוטטה? אז אני מספר לך. ואתה חיכת היום כמה שעות פה, נכון? אתה מחכה פה? כל הילה. מספר לך. אז תשמע, היה פעם, אומרים פעם, הרבים לא יודעים להגיד פעם, מין בית. בית, פעם. היה פעם אחת. פעם. היה איזה, בטורקיה, ערבי. היה מזה בכותרות טורקיה. לא זוכר, יחריב אותה בקרוב. היה שם ערבי אחד, והמפקד שלו מלמד אותו להגיד שמאל ימין, הוא יודע מה זה שמאל, תגיד לו שמאל יעשה ימין, תגיד לו ימין יעשה שמאל, כמו החמור. אז מה עשה המפקד? אמר לו, חוד בעידה כוחדה, ברד, רון, פוטטה. ראית מה זה? בוקסה, תפוח אדמה. אמר לו, ותעשה ותגיד, ברד ופוטטה, ברד ופוטטה, ברד ופוטטה, ברד. תחזור אחריי, חוזר אחריו, וזה 40 פעם עד שקדל. אמר לו, מה עשה? אמר, איפה ברד? מרים את היד. הוא יודע ימין, יודע פוטטה, פוטטה, מרים את היד השמאלית. אמר לו, אעמל היק, תעשה ככה בידיים. מה עשה? אמר לו, פן ברד, אומר, לא יודע, התחרפת. אומר, התבלבל, משוכח, פותח את ידיך, משביע על כל הירצון. טוב, זה לכבוד רבי מאיר, אתה נשמח היום. תאמין לי, יותר טוב מבקבוק ערק. קיצור. אז איפה היינו אנחנו? הוא כתב שאיתו ידיים, אז תזכור, 1 ימין, 2 שמאל, 3 ימין, 4 שמאל, תמשיך עד שתגיע, 19 ימין, 20 שמאל, גמרת? תמשיך עכשיו, אל תפסיק בדיבור, תעשה 21 ימין, עכשיו ימין לבד, 21, 22, 23, עד 30, גמרת? תכניס את היד השמאלית עכשיו, 31, 32, 33, עד 40. עכשיו אתה טהור, כאילו טבלת במקווה של 40 שעה. הוא הביא אפילו כוונות שם, אנחנו לא מבינים בכוונות, אבל זה הסוד, גם בן איש חי הביא את העניין הזה, וגם בחיים בנאצ'י ועוד, שמי שלא יכול את המקווה, הרי הגמרא אמרה, יש פה 9 קבין. בסדר, לפעמים אין לך שם קבין, נמצא באיזה מקום שדה או במקום קדוח, אין לו, אז זה עשה, זה יעשה, זה יועיל. אז הוא בא למאמר, אז הוא שואל, למה תורמים צדקה כל רבי מאיר, צדקת רבי מאיר, מה העניין? גם זו היה מרן החביב עליו השלום, בעל כנסת הגדולה, היה באזמיר לפני 400 שנה, היה חותם חביב. מאיפה יצא השם חביב? ולא יודעים, זה על שמו. חביב ראשי תיבות, חיים בן יעקב בן בן אשתי. זה היה גאון גדול, באזמיר שבטורקיה. והוא חיבר כרכים של כנסת הגדולה על 4 חלקי השולחן הערוך. ואחרי זה כתב עוד שירא כנסת הגדולה, מה ש... נעלם מהספרים ההם, הוסיף אותם, זה ענק שבענקים. ואתם תראו בפוסקים, ולסוף, הבארת המשנה ברורה, לפניהם יש המגן אברהם, המגן אברהם אוהב אותו, לא זז ממנו. המגן אברהם אשכנזי, והיה להם כנסת הגדולה.
אז הוא היה רבי חיים בן בנישתי, עליו השלום. אז הוא היה גדול רבני זמיר אז בזמנו, עליו השלום. אז למה הבאתי את העניין? מה דיברנו? למה אתה כאן רבי מאיר? רבי מאיר, כן, שכן מצוות. הוא כתב שידוע שאם אדם נמצא באיזה צרה או בבעיה, למשל עבד לו איזה עבדה, לא יודע איפה נמצא אותה, או שאיזה עסק נמצא בסכנה, האונייה שלו בים ויש שערה בים, ידעו שכך וכך ייתן של רבי מאיר וינצל צדקה. וגם ידוע שזה מזרז את הגאולה. צדקה. מה העניין? מפני שרבי מאיר עליו השלום בכמה טעמים. יש במראה במסרת קידושין, מלי דף למדבר, שם יש מחלוקת בין רבי יהודה לרבי מאיר. רבי יהודה אומר, אם ישראל עושים רצון של מקום, נקראים בנים, שנאמר, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. כתן שאנחנו עושים את רצונו, אז הוא אומר, אתם הבנים שלי, מה שאתם רוצים אני אתן לכם. רבי מאיר חולק עליו, אומר לו, הביא ארבעה פסוקים, שאפילו אין ישראל עושים רצון של מקום, נקראים בנם. ואומר, בנים לא אמון בן. לא אמון בן, אבל בנים. ואומר, זרע מרעים בנים משחיתים. בנים. לא, זה הביא עוד פסוקים. אז, ונפסקה הלכה כרבי מאיר. הוא שואל, הרי אנחנו יודעים תמיד, הגמרא אומרת, שאם יש מחלוקת בין רבי מאיר לבין שאר החכם אחר, הלכה לא כרבי מאיר. למה? הגמרא עצמה שואלת בעירובין, מסכת עירובין הגמרא שואלת, פני מה לא נפסקה עליו כרבי מאיר, שלא ירדו חבריו לסוף דעתו. מה פירוש? רש"י אומר, היה רבי מאיר לפני שהיה פוסק את ההלכה, אומר להם את הצד ההפוך, ומשכנע אותם שככה ההלכה. למשל תמי, אומר לו טהור, ומביא ראיות. אחר כך הוא יראה להם ראיות הפוכות, תמי, הפוך. אז יודעים, מה הולך פה? הוא משכנע אותך ב-100% שזה הצד, הוא משכנע אותך. למה? אל תיבהל משום דבר. ואם אתה שומע טענות שני צדדים, אז אני תמיד אדם אוהב להיות חד צדדי. לא, תבין שיש את המטבע שני צדדים, צריך לדעת להכריע. אז זה ירדו לסוף דעתו. אבל רבי מאיר סובר שאנחנו נקראים פנים. ועוד, הוא כתב שבזכות הצדקה, ישראל עתידים לגאל, שנאמר, ציון במשפט תיפתה, ושביה בצדקה. עכשיו, ומה אמרנו בהתחלה שהוא סובר, שאנחנו אפילו לא עושים רצונו של מקום, נקראים בנים. הרי משיח למה לא בא? כמובן בזוהר חדש, פרשת נוח, כמובן בגמרא, כמובן במדרשים, שכל פעם בשמיים יש התעוררות, נו, לגאול אותם, מיד בא השטן, עומד ומקטרק. צריך להזכיר הבנות של ישראל, כך וכך וכך. צריך מישהו שיסתום לו את פיו. אני אסתום את הפה שלו. וישראל עושים צדקה. איפה ראינו? המדרש אומר, למעשה מחילה זה גמרא. גמרא אומרת שאיך יבוא המשיח, עתידים לעמוד שם להתווכח. ויגיד הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לדעת, נביא את המשיח עכשיו או לא נביא? למשל היום, רוצה להביא את המשיח. י"ד לחודש אייר, זה הזמן, פסח שני. אז יש לי כוח. עומד מיכאל, כך כותב דניאל, בעת ההיא יעמוד מיכאל שרכם. כך אומרים במוצאי שבת, מיכאל, שר, ישראל, אליהו וגבריאל. אתם שווים את זה במוצאי שבת? בואו נע עם הגואל, קומו בחצי הלילה, כך זה מתחיל, המבדיל מקודש לחול,
זה כתוב בסידור, זה רק בסידור מסכן אומר את זה, אתה לא אומר. מיכאל שר ישראל, אליהו וגבריאל. עכשיו הפירוש שר ישראל, לנו אין שר, אלא הוא הסניגור שלנו. לנו, הוא הקדוש ברוך הוא. הוא וקיל נא. הוא אומר, אנו וקילה, הוא וקיל. הוא הממונה עלינו. כחלק אדוני עמו, יעקב, חבל נחלתו. זה הסתם. אז מיכאל הוא רק סניגור, מזכיר את הזכויות שישראל עושים. אז אחרי שבת, כמו תורה עשית, וסורדות, שמחה, ושמחת השבת, אז הוא בא, בא עם גבריאל, ויחד, הולכים מליהו הנביא, נגד את ישראל. שבת, שטן צועק. בא מיכאל ואומר, אומר לו, נו, עכשיו יעמוד מיכאל לדבר. כתוב הפסוק, אני מדבר בצדקה רב לאושיה. מיכאל אומר, נכון, הוא אומר זה, אבל תראה לי איפה יש עם שכך נותנים צדקה, יש להם גמחים, הכל. היום אם אתה תלך, איפה שתלך, מה שאתה רוצה, יש גמח. עכשיו באמצע הלילה, תינוק אינו מוצא, צועק. אתה תגיד לו, יאי בני, אני אקנה לך מחר עשרה מהם. דבר, כמה לדבר, הוא ימשיך לצעוק. מי ישתיק אותו? מוצא צחן להשתיק אותו. יש איזה בית, שמע תדפוק בדלת, תעב אותם, יתנו לך. מה, מוצצים, מוצץ חדש. וכן על זה הדרך, כל דבר. איפה יש עם כזה? אין, בעולם. צדקה בלי סוף. נו ינה, שימנו פה איזה בניין גדול. שבע קומות, נו, בעזרת השם, בקרוב. אז אין ציבור עני, ישראל מתבאים ונותנים. לפעמים אתה יודע מאיפה, מהאוויר הוא נותן. הקדוש ברוך הוא עוזר. אז לא אמר, אני אבוא עליי ואני פורע. בין אתה, בחור נחמד, אספר לך סיפור שהיה בירושלים פעם. זה סיפור שקרה, לא המצאה. זה לא בספר של נקודות וציורים, שם יש פנטזיות. אספר לך סיפור אורגינל. היה יהודי אחד בירושלים לפני 100 שנה. כך סיפר לנו רבי עזרא עטיה עליו השלום, ראש הישיבה. לפני 100 שנה, הוא עוד נעת הפטירה שלו ביותת החודש אייר, למחורת רק בעומר, זה יום הפטירה שלו. בשנת תפשין דמת, שנה יהיה 47 שנים לפטירתו. לא שם, זו סיפר לנו עם ילדים. היה יהודי אחד בירושלים, אבל ילדים קטנים פועל, עובד, אז כל יום עובד, פעם דייך, פעם צבא, פעם אני יודע מה טכנאים, כל מיני מרחות. נותנים לו מה זה מקבל, הולך קונה. אז קונה בערב פיתות מהתנור, התנור היה, וגבינה, וגם איזה מיני עוד ירקות, פירות, מרי, וזה תעשה, אתה יודע מה זה תעשה? ארוחת ערב. אתה לא בארץ ישראל, אתה איפה, אתה בטורקיה? אז אוכלים ארוחת ערב. והילדים היו מחכים, מתי אבא חוזר מהעבודה, מביא איתו הפתעות. זה היה הפתעות, קומביסטי ובמבה, זה סתם קשקוש. אוכל. טוב. זה בקיץ, אמרו לו, אנחנו רוצים אבטיח. אמרו, בסדר, אני אקרא לכם כל יום אבטיח. הלך יום אחד. באחד הימים, גם כדרכו, יצא מבית הכנסת, גמר מנחה ערבית מוקדם, והכנס החנות, לקח הפיתות ולקח האבטיח. האבטיח עגול, שם אותו ככה. ועבר והיה העתיקה. מה עם העתיקה של ירושלים? מה שמו וזכרו, ערבי אחד וזרע ויזאתה. בן המדאתה, נמחה אסמו. בא מאחריו עם מחשמו, עשה לו טק, והבטיח צהב את זה ממנו וברח. זה יהודי אז ברח, כפיו לשמיים, מה יעשה עכשיו? ערבי, עם החברים שלו יושב מהישב, ערבי איתם, פום, ליהו,
כולו רזה מקל כזית אין בו. אבל נזכר שהילדים מחכים בבית, בערך אני אראה את הפנים שלהם, של הילדים שלי. מה אני עושה? חזר בחזרה, עשה סיבור, אמר אני אבוא, אני קח את הבטיח. קח את הבטיח וחזר, חזר לשם, זר ביראה אותו, היהודי? לא, לקח את הבטיח, רוצה להרגיז אותו, שם את זה בחיקו בין הרגליים, ולקח סכין, תקע, אבל הוא לא ידע שהקדוש ברוך הוא שלח מלאך אחד מהמלאכי החפדה שהיו בזה, הכניס לו את זה לתוך הבטן. לעצמו, הוא דקר את עצמו, ונפל. שם, אבל לא קם, עד עכשיו הוא לא קם. היהודי מה עשה? לא סכן, מיד חטף את הבטיח, לפני שיבואו הצולי ומדה ואני יודע מי, אשכד ואלואן ועמצאי בזמן, חטף את הבטיח וברח בצוויתה. הרי זה ושוב היה מעשה איתו פעם, סכן עבר בדרך, כנראה הפעם זה היה חורף, אז לא היה בטיחים, גבינות, ג'קנה, ועוד אני יודע מה, ועוד ירקות, מיני ירקות, שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, לא ככה? קנה, זה בא גוי ונתנו מכה על הראש, טח, גוי אחר, הוא מת, ועכשיו אחר. באמת, והיהודי הרצח אמר, התקל בשמיים, פרס כפר, והתפלל לקדוש ברוך הוא והמשיך, הלך לבית בפחי נפש. יש לו מעט לחם, עלי הביתה, אז הוא אכלו לחם לבד, לחם ומים. ומחורת הוא יצא, עוד פעם הלך לעבודה, חזר מהעבודה, לקח את הכסף וקנה מה שצריך, אבל לא נכנס מהרחוב ההוא, אמר לא אעבור משם, עוד פעם לפגוש את הרשע הזה, נעשה סיבוב. עשה סיבוב, הלך מסביב. טוב, ערבי אחר קורא לו, בואי נע. בוא היה, בוא את השמעון, פען עוד, בוא. בוא תיכנס. אומר, לא, אני לא רוצה לעבור משם. אומר, לא, אתה קרח, סמר. שכה ברצפה עדיין מת, לא קם בבוקר. ורואה באמת החנות שלו סגורה, והם כולם אבלים וחפויי ראש. תמיד יהיו אבלים, תמיד יהיו אבלים. אמר לו היהודי, הערבי הזה עם מחשמו שקרא ליהודי, תשמע, שאל אותו, אמר לו, אני ראיתי שאתה התפללת לקדוש ברוך הוא. מה אמרת? סלט, סלט בערבית זה התפללת. פתחת את הכפיים שלך והתפללת לשמיים. מה אמרת? אומר, לא, אני לא התפללתי, לא עשיתי כלום. אני אומר, לא, אני יודע, אני יכול להישבע. שמגלך מת הגוי הזה. הלו, שמע, זה אחר כך, עוד שעה, לא עכשיו, עוד שעה. אתה רוצה לשמור לך את זה? אז הוא אומר לו, התפללת. מה התפללת? הוא אומר, אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, כל דבר אתה משלם בהקפה. הבטיח לנו הקדוש ברוך הוא בהבטחות. איפה? משלם. נאמן הוא בעל מלאכתך ששלם לך שכר פעולתך. וכן גם עונש יותן הרשע הרע כרשעתו. יבוא יומו, איך אומרים בטורקית, קולקד בתיומו. רדואן גם על פייט. אמן, אמן. איזה מפלה. אמן, אמן. אמן, אמן. מה שמו שונא ישראל. אמן. ארוהו וארורים בגד. אז אמר, ריבונו של עולם, אתה תמיד משלם בהקפה, היום אתה תשלם מזומן. שמע לא רק את השפעה, שמע לכם. וכך יהיה מישראל. יבוא מיכאל ואומר, ישראל נותנים צדקה. ואיפה משיח יבוא? אתם יודעים איפה? חזר אומר, אומר, אתה הילולה של רבי שמעון, נכון?
מתי מוצאי שבת הקרוב, אתם עושים מדורה? מדורה אקולוגית או מדורה אז רבי שמעון אלו השלום, זכותו תגן עלינו. היו חברים, רבי שמעון ורבי מאיר. אז הוא איפה היו? לבוא המשיח בעזרת השם. אני, סלחו לי, אני יצאתי עכשיו ממש לפני שבאתי מהרדמה, היה לי רופא שיניים, אז תיקן לי כמה שיניים ואני קצת אמרתי לא אבטר על הנסיעה הזאת ולבוא לראות פניכם היקרים. אז סליחה אם אני קצת באמצע. אז בקיצור, איפה היינו במעשה? נו, איפה היינו? מאיפה יבוא המשיח? מאיפה? בראבו, אתה שומע כמה עושה? הזוהר הקדוש כותב, לעתיד עם להתגנאה בהרעה לגליל. בגליל, איפה זה הגליל? זה טבריה. למה טבריה? גם הגמרא אומרת, טבריה היא מסמלת את המשיח. הסנהדרין גדלו מירושלים בעשר תחנות. היו בהר הבית, לשכת הגזית, שם למקום ששמו חנויות. חנויות עוד פעם לשכת הגזית, אחר כך חוץ לירושלים. שם אחר כך הגיעו ליבנה, כאן, לידכם. לא, אולי היו פה, מושב בן זכאי, ביוחנן בן זכאי. בזמנו אברהם בן זכאי היה העניין של הסנהדרין. תן לי ירדה וחכמיה, כך הוא אמר לו. נתן לו את ירדה. אז ואחר כך גלתה לשפרעם, לאושה, גמרא מריאה, את כל המקומות. תחנה אחרונה, עשירית, טבריה. והגמרא אומרת, ממשיכה, וטבריה היא משלמת למשיח. זאת אומרת, המשיח התגלה שם. ואת כל העשר תחנות, אז לפני ירושלים יבואו למשה בן זכאי, תלכונו, תכינו, לא יודע היום, תכינו דגלים, תכינו זה. אז הוא יבוא המשיח בעזרת השם. אז הוא אומר, כיוון שהמשיח יבוא לאן, העיר הראשונה שיבוא זה טבריה, והוא הרב של העיר. אז אם כן, הלכה כמוהו. במקומו של החכם עושים כמוהו, אז אכן הקדוש ברוך הוא פוסק כמוהו, כמו רבי מאיר, שאנחנו נקראים בנים בכל מצב, אנחנו נקראים בנים. צריך לחזור לעניין של, אמרנו מתי הפטירה שלו, הרב שדה חמד כותב, מה היה, אני חוזר למצבה שבנו אותה, לקח להם יום שלם, עד שהעמידו את העמוד, אבל היה עוד עמוד, היו שני עמודים. את העמוד השני יותר כזה, צריך להרים אותו, זה שיש, זה כמה טונות. לשים אותו על העמוד השני, אחד על השני, שיהיה המצבה של רבי מאיר, שירו אותה מרחוק. התעייפו, נהיה ערב, אמרו נפלל מנחה. פלו מנחה, גמרו להתפלל, באו להתפלל, הגיעו לפתאום הקטורת. תראו השם אלוקים שיפטירו אותם לפניך. פתאום האדמה רועשת, פחדו אולי זה רעידת אדמה, אומרים לא, רואים, העמוד מתגלגל, ועלה העמוד לבד, עלה העמוד על העמוד השני. מתי זה היה? בט"ו בשבט. וחנכו את הבניין כמו מחר בבוקר. ביום י"ד. והיה נס גדול, וכתבו את הנס הזה, סיפרו את זה, וכתבו את זה לכל הארצות של הספרדים, שידעו מה היה. זה ספר צעקת בני ישראל,
שם זה מופיע כל המעשה הזה באורך. אני קיצרתי ותראה כמה ראשי פרקים. זאת אומרת, זה היה באותו מעמד, אמרו כל שנה נעשה הילולה לרבי מאיר ביום הזה. זה הלילה, עושים הילולה לרבי מאיר בעל הנס. זה טעם אחד. טעם שאני אומר, אף פעם לא יוצא ביום שבת. תסתכל, מדלת לחודש אייר, מעולם לא יוצא בשבת. והם רוצים לעשות את הדקה, להדיק לו נר, אז איך הדיקו בשבת? אם לא יום שבת זה לא, זה יום קודם. אז כשאין ברירה, עושים בפני. אבל זה צד השמיים. ועוד, שבלם אחי, כולם היו נוסעים למירון, אז בדרך יעצרו בטבריה, מתיים יתנו קצת כסף, והחייך יגיעו לשם. אז אני אספר לך עוד סיפור. אתה ספקת כמה סיפורים ספקת לך? תזכור אותם? תשכח, אל תוכל חזיתים יותר מדי. זה היה מעשה פעם, זה מעשה שהיה. אני מאיפה אני יודע את הסיפור הזה. חמי, עליו השלום, היה זקן מופלג. הוא יליד טבריה. ואבא שלו גם יליד טבריה. אז הם היו שם. היה שם גם אשכנזים, גם ספרדים. אבל הם יושבים באהבה ובחיבה, יחד. זה האשכנזים, היה שם בטבריה. מטעם קופת רבי מאיר היה משגיח שם. והערבי היה עובד, פועל, היו בונים את הבניין, זה בזמנו, לפני 120 שנה. היו בונים את הבניין. נהיה ערב, אז פנה רבית, ואמר נלך הביתה. יאללה, הולך עם הערבי ביחד, מקבר רבי מאיר עד העיר טבריה. ברגל זה 20 דקות, חצי שעה. הערבי שואל אותו בדרך, انا احملك وانت تحملني انا اريم اتخا او انت تريم اوتي ما فيوش تمام بون عم سيك مش عم من بالدرب اختلف كل الدرب صحوش اخنيا جام ليلى دورك خلينا تبوخي مع تاير اما لو يهودي تدع ما نعسى نص طريق انا ونص طريق انت اشكنزي بتاع عربي كم معنا זה, חבר הלכת, אמר מי קודם? אז היהודי אמר לערבי, לא אתה, אמר לו, לא, אתה יהודי ואתה החכם שלכם, אומר לו לא. אז אני בעל הבית, אתה אורח, אני מכבד אותך, אני ארכיב אותך חצי דרך, אוטרני, אתה תשאיר לי, ואני אחר כך אני ארכב עליך ואני אשאיר. טוב, ונעשה ככה החלפות בדרך, מהיוק. הלאה. וזה לא ידע הערבי מה עושה לו אשכנזי, אז זה עכשיו חכה, תראה מה עשה. על הערבי והתחיל לשיר, ילם ילם. והתחיל זה, על 5 דקות, 10 דקות, עשה איזה סיבוב, זה מהוול, נגמר, והאשכנזי סוחב אותו, ירד. עכשיו האשכנזי עלה. אני אשכנזי התחיל לשיר, די די די, די די די, לא לא לא, די די די, די די די. עכשיו, אני רוצה להבין מה הוא אומר זה, די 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 די. עבר 5 דקות, עבר 10 דקות, עבר 20 דקות, הנה טבר, הגיעו כבר לעיר. די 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 די. אמר לו, הלך חלס עם לילה, אולי די די, מה נפח עליו? אמר לו, הלילה נגמר, אבל הלילה אילי שלך לא נגמר. אמר לו, לא, זה יש עוד. אז אם כן, לכן עשו יום הילולה לרבי מאיר בעל הנס. זכותו, הוא שמח הלילה הזאת, ועד שאנחנו התכנסנו פה לכבודו, אין ספק, נגיד עלינו סניגוריה. הוא סניגורם של ישראל. אוהב אותנו. לכן הם נותנים, כך כותב, אני חוזר, הרב חביב, חיים, בן. זה בר אליי, אתה לא מסכים? מה רוצה כבודו? זה בר אליי. בר אליי, גם היום יש לו את הילולה שלו. מי? יהודה בר אליי. יהודה בר אליי. יהודה
קטנה. מי? אני לא יודע. היום ההילולה שלו. זה אני לא יודע, אני לא הייתי שם. כל שנה אני לא הייתי שם. הייתי שם, תעשה הילולה, אתה יודע מה, אנחנו באים את הנעים ביחד, אין בעיה. אתה לא שם, לא, אתה לא שם. טוב. יישר כוח. אז בקיצור, מכאן ראינו כמה מעלה שרבי מאיר בעל הנס, שהיא מעלה גדולה, לא לחינם, ישראל כך נודרים נדרים ונדבות לכבוד רבי מאיר ורואים ישועה גדולה. זה עניין גדול, אבל יותר מהכל תדעו ללמוד תורה. סתם משנה רבי מאיר, שאנחנו קוראים כל בוקר, איזה הוא מקומן, אתה קורא? לא. ממחר יש לך רשימה של דברים שאני צריך לכתוב לך. איזה הוא מקומן של רבי מאיר. לא כתוב מי אמר, רבי יהודה ורבי שמעון, זה רבי מאיר אמר. איפה שיש משנה בלי שם, סתם משנה, משנה בלי שם, זה רבי מאיר. ואומן הרב שלום, אספר לך עוד מעשה על רבי מאיר הרב שלום. היה דורש, הגמרא אומרת, היה דורש בבית הכנסת בטבריה, והיו באים ביום שבת אנשים נושבים ושומעים ממנו. שליש השיעור היה אגדה, שליש מהשיעור הלכה, שליש משלים. זה אומר להם משלים כדי שיזכרו את ההלכה. זה אומר לו משל סיפור, אז בקיצור, אז הוא היה רבי מאיר, והיו באות נשים גם שומעות אותו. הייתה איזו אישה אחת, הייתה חסידה שלו, בעל קבוע לשיעורים. אבל בעלה ליצן גדול, כתב רמה מפעלו, ויש לו ספר, גלגולי נשמה.